ברגע שהן נכנסות, האווירה כולה מתרוממת. היולדות שמחות, הצוות שמח, אנחנו פתאום מחייכות, אנחנו מחכות למוזיקה שהן נכנסות איתה, לאף האדום. בשונה מהרפואה הקונבנציונלית, שזה טיפול תרופתי שמתאים לאותה יולדת, יש פה היבט נוסף. תן לה, לאופי של חדר לידה צורה אחרת. ויחד עם אותה זרימה של המשפחה, של בני הזוג, של היולדת, זה פשוט מתקדם למקומות שאני לפעמים חושבת שהם לא חשבו שהם הגיעו לשם. הייתי מאוד מיואשת כי לא זז שום דבר, והלידה כזה, הצירים נעצרו לי, והיא באה ומעודדת, והייתי אסף ייאוש ומרימה אותי ושירי, ואמא שלי הייתה איתי וגם שמחה ראתה לי צני פעם ראשונה. חוויה ממש ממש מקסימה, שאני אקח איתי, זה זיכרון שיהיה איתי לנצח. יש עוד זמן. יש עוד זמן. קודם כל הוא רוצה את אמא. יש עוד זמן, יש עוד זמן. קיבלתי יולדת שהתקדמה מהר מאוד בלידה, והיא הייתה מאוד מאוד כאובה וסוערת. רצתה ללדת עם הפידורל, קצב ההתקדמות היה מאוד מהיר. שאלתי את היולדת אם היא רוצה שיהיה לנו קצת עוד איזושהי אווירה נחמדה ונעימה בחדר לידה. היא הסכימה. מימי נכנסה לחדר. החזיקה את הרגל של היולדת. מצד אחד מימי, מצד אחד הבעל. היא השמיעה לנו מוזיקה. ופתאום היולדת התחילה לחייך. ביחד הדרכנו אותה ללחוץ, הדרכנו אותה איך לנשום נכון, ומימי הייתה שם במהלך כל הלידה. היא החזיקה לה את היד. הייתה מוזיקה נעימה בחדר. פתאום היה נסוך על פני חיוך גדול. הבעל היה מופתע מהאנרגיות שנכנסו לחדר ומזה שאשתו ברגע נרגעה. התינוק נולד. מימי השמיעה מוזיקה שהתאימה לאווירה. האמא החזיקה את התינוק. הבעל היה איתה, היא צילמה אותם במצלמה של הבעל, הייתה אווירה רומנטית מאוד בחדר. זאת הייתה חוויה מדהימה.